שלום, אנחנו נמצאים בספא אילה ירוקה. אנחנו רואים עכשיו טיפול פנים קלאסי. שלב ראשון, אני מנקה את הפנים במי טוניק. מי טוניק זה מסיר איפור, חלף פנים ומי פנים. עם שמנים טבעיים, בלי אלכוהול. לוקחים ספוגית, מערבבים את הבקבוק, כי זה שני חומרים נפרדים. ומסירים את האיפור מהפנים אל החוץ, בצורה הזאת. שוב, כמו שאתם רואים, מהפנים אל החוץ. יופי, לאחר שהסרנו את האיפור ואת הלכלוך ואת הזיעה ואת הפיח ואת העשן ואת האבק שיש על הפנים, אנחנו עוברים לסבון פנים שמותאם לפנים עם לחויות. לוקחים שתי ספוגיות טבולות במים חמימים שיהיה נעים למטופלת, ומקרצפים את הפנים בתנועות עיסוי. זה נעים וזה גם יעיל להסרת הלכלוך הנוסף שנשאר ולא ירד מהמי טוניק. ואז אנחנו מקבלים קרצוף מושלם. לוקחים ליידי גודייבה מטלית לחה, מניחים על הפנים, משאירים את האף שיוכל לנשום, ואז מהפנים אל החוץ, שוב בתנועות האלה. זה שלב הניקוי הראשוני. עכשיו אנחנו מניחים פילינג אנזימטי. בעזרת מברשת נקייה ומחוטט, אנחנו מורחים את הפילינג האנזימטי על הפנים, כשהן נקיות כמובן. בכמות נדיבה, כדי שהחומר יהיה פעיל וייכנס לדרמיס העמוק וכדי שנראה שינויים. תפקיד הפילינג למעשה הוא הסרת תאים מתים, ו בו ברגע שאנחנו מסירים את התאים האמיתיים, אז יש התחדשות של תאים באור, ואז האור זוהר יותר, נראה יותר טוב, רך יותר, חלק יותר. וכמובן, לטיפול משלים של פילינג אנזימטי, אי אפשר בלי להשתמש עם הכף הזהב של גלווני. כמו שאתם רואים, כף הזהב של גלווני ביד שלי, אני עושה איתה פעולות ניקוי, קלאמזינג, מושינג, ליפטינג, לאורך כל הטיפול. המטרה שלו לסגור מעגל סגור, לכן אני מניחה את היד על הראש ומקרצפת בעדינות למטופלת שלי את הפנים עם הפילינג. לאחר שקרצפנו כ-5 דקות, אנחנו שוטפים את הפנים עם מים חמימים, עם ליידי גודייבה, משתדלים לא לגעת בפנים באופן ישיר עם הידיים. הפילינג אמור להקצץ ולשרוף על הפנים? כן, בהחלט. זה אומר שהחומר פעיל והתוצאות יהיו ניכרות לעין. אחרי שהסרנו את הפילינג עם מים חמימים וליידי גודייבה, כמובן אנחנו מייבשים בעדינות את אור הפנים של הלקוחה. מוודאים שהכל יבש ונעים לה. נעים לך? כן. אחרי שסיימנו עם הפילינג, כמובן, הוצאנו קומודונים, מיליומים, פצעים, שחורים באגה עממית. ניקינו גבות, שפם, עכשיו אנחנו מורחים מסכת פנינים. במסכת פנינים יש ויטמינים, יש מינרלים, ויש חומרים מהצומח ומהפירות שהם גורמים לאור לאפקט של הבהרה ושל זוהר. כמו שאתם רואים את הצבע של הפנינה, מרוח על פני הלקוחה. המטופלת תישאר עם המסכה 20 דקות. הלקוחה עכשיו תהיה 20 דקות עם המסכה. ואנחנו כאן בהחלט רוצים לפנק אותה. במהלך ה-20 הדקות האלה, אנחנו פשוט עושים עיסוי בשכמות, רפלקסולוגיה בכפות הידיים, רפלקסולוגיה בכפות הרגליים, להנעים ללקוחה את זמן הטיפול. ועכשיו, כעבור 20 דקות,
מניחים לידי גודאי וחמה על הפנים של הלקוחה. נשים איזה מספר דקות ומסירים בעדינות את המסכה. אחרי שהסרנו את המסכה, כמובן מייבשים את אור הפנים של המטופלת, שיהיה יבש, נעים. וכרגע הפנים נקיות. אנחנו עוברים לפעולת מיום. מיום זה לחות, מלשון מים. אנחנו עושים את הפעולה עם המכשיר אולטרסאונד ועם ג'ל לחות. עכשיו אני מורחת בעזרת מכחול ג'ל לחות על אור הפנים, כשהוא נקי, כשהוא עבר פילינג, עבר מסכה. למעשה זה השלב האחרון של הטיפול. ועכשיו להשלמת הפעולה אני משתמשת עם המכשיר אולטרסאונד. אתם רואים שיש למכשיר אור אדום ואור כחול. האור הכחול זה להרגעה והאור אדום זה לחיטוי. טוב מאוד ויעיל מאוד לאקנה, לפוסט אקנה ובכלל. לאור בוגר זה מסייע לפעולת מיום. זאת אומרת, החדרת לחויות. שזה שם המשחק היום בטיפולי פנים. מסכת קסמרה, המטרה היא לעזור ללקוחה לפיגמנטציה, לתת פוש של לחויות. עכשיו אני מוציאה את הג'ל לקערה, כמו שאתם רואים היא בצבע, הג'ל בצבע ירוק, תפוח. מתאים מאוד לספא הילה ירוקה. לאחר שהוצאנו את הג'ל לקופסה, גוזרים את השקית השנייה, שהיא בעצם למעשה ההפקה. בעזרת מרית מפלסטיק מנערים לתוך הקערה ועכשיו מערבבים כמה שיותר מהר. הג'ל יספוג את ההפקה. לאחר שהג'ל ספג את ההפקה מתחילים למרוח. כמובן על העיניים אנחנו מכסים את המסכה, משתמשים עם המסכה, מכסים את כל הפנים. מרגישים עם התחושה של המסכה כמו מנטה, קרירות, נעימות. מכסים גם את השפתיים ואת הנחריים משאירים כדי שהלקוחה תוכל לנשום. כמובן לא שוכחים את הצוואר. אחרי שסיימנו למרוח מחכים 20 דקות בדיוק על השעון. ניפגש בעוד 20 דקות. כעבור 20 דקות אנחנו לאט לאט מורידים את המסכה, קודם כל מהצדדים. בעצם למעשה מסכות קסמרה, מה שמאפיין אותם זה בעצם, הן בנויות מעצות ים ומחלבונים ומפחממות. הן ממצקות, הן מרגיעות. והנה לפניכם המסכה. לוקחים את המסכה, מניחים אותה בתוך שקית ניילון, נותנים אותה ללקוחה, היא שמה אותו במקרר, יכולה לנצל אותה 48 שעות. מסכות קסמרה, למעשה, הן עושות המון פעולות, כל אחד לגופו של עניין. המסכה שהנחתי אותה ללקוחה זה מסכת קיווי ירוקה, שהיא בעצם עושה הבהרה, ליפטינג ומיצוק. זו הייתה המטרה
של המטופלת הזאת. אבל בלי שום קשר, המסכות קסמרה עוד עושות המון דברים. החייאה, הרגעה, הפחתת גירויים, המרצה, אנטי-אייג'ין, אנטי-אוקסידנט, הזנה וכמובן הגנה.